זהו סיפורו של המרכז הרפואי מאיר. בית חולים שהוקם ב-1956 והפך עם השנים לשם דבר בתחום הרפואה בארץ. מאיר משלב מקצועיות בלתי מתפשרת, יחד עם שירות אנושי וחם מצד הרופאים הטובים בישראל, כך שכל חולה יכול להרגיש שהוא מטופל בידיים הטובות ביותר. מאיר הוא המרכז הרפואי הראשי של אזור השרון, המשרת אוכלוסייה של קרוב למיליון תושבים. במרכז מעל 700 מיטות, 100 מחלקות ויחידות ו-20 חדרי ניתוח המצוידים במיטב המכשור המודרני והמתקדם בעולם. במרכז הרפואי מאיר טכנולוגיות רפואיות מהמתקדמות בעולם. היחידה לניתוחי עמוד שדרה בבית חולים מאיר היא היחידה הגדולה בארץ לטיפול בבעיות גב. בתוך שנים ספורות הפכה המחלקה האורתופדית במאיר למובילה בתחומה וליעד מבוקש להתמחות. רפואת ספורט, ניתוחי טראומה, החלפת מפרקים וכירורגיית כף יד וכף רגל. מזה שנים מוגדר המרכז הרפואי מאיר בית חולים אולימפי, המלווה את ספורטאי ישראל בהכנותיהם לאולימפיאדה. מחלקת רפואת עיניים במאיר מובילה את תחום ניתוחי הקטרקט, הקרנית והרשתית בארץ, באמצעות הטכנולוגיות המתקדמות ביותר, המאפשרות בין השאר ניתוחי עיניים ללא תפרים. אנחנו ביכולת הכירורגית שלנו מתקדמים מעבר למה שהטכנולוגיה בעולם יודעת לתת לנו, כך שאנחנו בעצם היום מכינים את עצמנו לעתיד. המרכז הרפואי מאיר מוביל מחקרים חדשניים ופורצי דרך, במטרה לפתח שיטות טיפול חדשות, לשמור על מיקומו של מאיר בחזית הטכנולוגית והמדעית בארץ ובעולם. העובדה שמעבדת מחקר הוקמה כאן במרכז הרפואי מאיר ולא דווקא בהכרח באקדמיה נותנת לנו נגישות וקשר ישיר לרופאים ולחולים. החתירה המתמדת למצוינות זיקתה את המרכז הרפואי מאיר בתו תקן בינלאומי לאיכות ובטיחות ברפואה, והפכה אותו לאחד משלושת בתי החולים הראשונים בארץ שקיבלו תו זה. מערך הטראומה מספק מענה מיידי ופועל על פי הפרוטוקולים המתקדמים ביותר במטרה להעניק טיפול מהיר ומשולב כדי להציל חיים. הייתי בבית שבוע 41 והייתה לי ירידת מים, במקלחת מתחיל להשתלשל לי חבל הטבור בעצם מהגוף. אני בשלב הזה, כשאני באה מול הזה, אני זוכרת עצמי, כאילו כל הדרך אומרת, נכון שהיא מתה, התינוקת מתה, אני יודעת שהיא מתה. אנחנו מגיעים לפה בעצם למאיר, כל חדר הניתוח עומד, כאילו מריצים אותי, וזה ממש סצנת ER כזו. אני חושבת שליה תקינה ומושלמת היום בזכות תושייה וחוכמה ועשייה של כל הצוותים בבית חולים, מחדר הניתוח ועד בטח צוות הפגיעה המדהים הזה. השקט השורר בפגיעה של מאיר מכסה על הדרמה הגדולה שמתחוללת כאן. צוות רפואי מקצועי ורב ניסיון, הכולל רופאים מומחים ואחיות מוסמכות, מספק לתינוקות את התנאים האופטימליים להתפתחות והחלמה, באמצעות גישה טיפולית ייחודית שמיושמת כיום רק במספר פגיות מובילות בעולם. פעילות גופנית היא חלק בלתי נפרד מטיפול במחלות ילדים. במרכז הספורט והבריאות לילדים ולנוער מעניקים טיפול רב תחומי לילדים הסובלים מבעיות כרוניות שונות. מאמנים, פיזיולוגים, פסיכולוגים ודיאטנים מלווים את הילדים ומשפחותיהם לאורך כל הדרך. חטיבת הילדים בבית החולים מאיר חרתה על דגלה לטפל בילדים, אבל לא רק לתת להם את הטיפול הרפואי הטוב ביותר, אלא גם לשלב בזה אווירה שהיא קצת אחרת. המרכז הרפואי מאיר רואה בשירות ערך מוביל ושואף להעניק טיפול רפואי איכותי המותאם לצרכיו ולציפיותיו של כל מטופל.
הכירו את הסימולטק, מרכז ייחודי ומתקדם להדמיית טיפול רפואי. כניסת אוויר, אפשר לבקש צילום חזה בבקשה? סימולטק עוסק בתחומים שנבחרים על ידי דרישות של הארגון, מאמנים בהחייאת יולד, בטכנולוגיות האולטרסאונד למיילדות, בניתוחים לפרוסקופיים, ומאמנים בתחום של החדרת וריד מרכזי. תלו כמו שאתם פועלים בסביבה הטבעית שלכם. חשיבות רבה ניתנת להוראת מתמחים וטיפוחם ולבניית סדרת רופאי העתיד של מאיר. בנינו תוכנית שנקראת תוכנית המנטורים, שבה לכל מתמחה יש מנטור, רופא בכיר, שמלווה אותו לאורך ההתמחות. סביבות הרצון של המתמחים ותחושת הביטחון שלהם לאורך הדרך השתפרה מאוד. זהו סיפורו המרתק של המרכז הרפואי מאיר. סיפור בו הגיבורים מתחלפים מדי יום, אך סיפור זה אינו מסתיים כאן. הוא ממשיך אל עבר העתיד, עם הקמתו הקרובה של בניין האשפוז השלישי. המרכז הרפואי מאיר ממשיך להיות מרכז של מצוינות ומובילות בתחום איכות הטיפול הרפואי בישראל.